שלום, אני ישי. הפעם הראשונה שפגשתי את החרדה הייתה לפני 10 שנים. הרגשתי שמשהו לא בסדר איתי. חשבתי שאני משתגע, ואף אחד לא באמת מבין מה עובר עליי. אבל אחרי שבדקתי הבנתי. לפעמים הגוף פשוט שולח אזעקת שווא. לא תמיד יש באמת סכנה. זו חרדה, אבל אפשר להתמודד. עברתי תקופה קשה מאוד. הרגשתי שאני חי על הקצה, שאני מאבד שליטה, שאני לא מסוגל יותר להמשיך ככה. לאט לאט התחלתי להבין מה קורה לי. גיליתי שזו תגובה טבעית של הגוף. עם הזמן למדתי להרגיע את עצמי. הבנתי, יש דרך החוצה. אחרי שנים של חקירה, למידה והתנסות, בניתי את האפליקציה רגע בטוח. היא מרכזת את כל הכלים שהכי עזרו לי ולמאות אחרים. נשימות, תרגילים, הסברים, הכל במקום אחד. כדי שגם אתם תוכלו לחזור לאיזון. כשהלב דופק והנשימה קצרה, רגע בטוח תהיה איתך בכל שלב בדרך חזרה לאיזון. מהשלב הראשון ועד לרגע שבו הגוף נרגע. מתחת לסרטון תמצא שאלון קצר. בעזרתו נשלח לך תוכן אישי שמתאים בדיוק לך. רגע בטוח, כי מגיע לך להרגיש בטוח בכל מצב.